שלום, היום אנחנו נלמד אתכם שיטה שנקראת אינג'וק. שיטה נפוצה, יש המון אפשרויות, המון קסמים. נתחיל בקסם אחד. אני גם אחשוף אותו. יאללה. תראו כמה עמודים. נפתוח את השאלה. עשינו גם משהו. יש עיבוב כזה גם שהקלף אף. יש פשוט זה מאוד כזה. בחר קלף. שמונה טילטן, כן? כן. הנה הוא, 8 טילטן. עכשיו תגיד לנו סטופ. סטופ. שים פה אצבע. ככה. נכניס פה את הקלף. כן, נכניס פה את הקלף. הקלף שלך בחבילה, כן? בחבילה, לא יודעים איפה. עושה כמה. נחתוך את החבילה. נחתוך, שים פה. קח אותו. 2, 3. לקלף שלך. הנה. לגילוי. איך קרה את זה? גילוי. קלף היה באמצע, עכשיו בתחתית. כן. איך יכול להיות? שיטת האינג'וק. זה לא יכול להיות. שמעו. לא יכול להיות. הפתרון הוא אין אפשרות. שהקלף הזה הוא מלך אין אפשרות טילטן. כזאת. לא משנה איזה קלף, כן? מה זה? מלך טילטן. מלך טילטן. אומרים לו להגיד סטופ, הוא אמר נגיד והוא אמר פה סטופ. מכניסים את זה. אבל מכניסים את זה בצורה אחרת. לא ככה. איך? מצרים את זה בצורה הבאה. מכניסים את זה פה. עם האצבע הזאתי, עם האגודל דוחפים, זה יוצא לפה, כן? עם הזרת דוחפים לפה, והקלף הוא כבר פה. מראים שלא מחזיקים שום דבר, שהקלף הוא פה, אבל פה הוא באמת איפשהו בחבילה, אבל אנחנו כרגע רואים אותו והם לא. זה שאנחנו מבצעים את החיתוך, אנחנו פשוט מרימים את זה בצורה כזאת. בצורה כזאת. ככה. הבנתי. והקלף הוא נמצא פה, שהצופה נדהם, קסם חזק. אתה קוסם באמת. והכל, כן. אתה ערמומי. סטופ. עוד פעם. סטופ. מכניסים את הקלף פה עם האגודל, שהקלף יהיה במצב כזה. דוחפים עם הזרת אותו קצת קדימה, כלומר אחורה אליכם. זרם. זרת. מכניסים קצת שהוא לא יראה. עם חצי החפיסה ששמתם, שמים אותו פה, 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 עושים כמה כאלו, 3 כאלו, זהו, גמרנו. כן. זמננו תם.